שמעתי שמכל הבנות של האזור הזה את... הכי נטולת הכבוד. המכשיר הזה מזה סוגי דם. אני מעוניין אך ורק בבעלי O מינוס. סוג דם נדיר מאוד. ואז אני מקבל את הכסף. תביא את היד. תמשיכי לרוץ, אל תעצרי, תמשיכי! עוד! יותר מהר! יותר מהר! יפה, יפה, יפה! מעולה! עוד, עוד לרוץ! עוד לרוץ! תמשיכי לרוץ, אל תעצרי! לקאט. מי זאת? אשתי. אתה נשוי? הייתי. ומה קרה? זה נגמר. רגע, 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 לא, לא ככה, היה ישר צ'וקו מוקו. רומנטיקה, נו. הנה. אתה יודע שאמרתי לה שתמות. תשמע, אני רואה שאתה לא יודע, אבל לפי המסמכים שאני מחזיק, היא פנתה לבית חולים די הרבה בזמן האחרון. אני לא כל כך מבין את ראשי התיבות, אבל לא נשאר לה הרבה. יש לי תחושה שאני כאילו שכחתי משהו.